אנחנו לומדים בסדרת השיעורים שלנו מתוך הספר אמונות ודעות לרבנו סעדיה גאון עליו השלום. ואנחנו נמצאים בעיסוק בסוגיית האמונה. בשאלה מהי אמונה? בפרקים הקודמים הבאנו דברי הרמב״ם במורה נבוכים בהגדרת האמונה, שהיא הנאמנות לדעה המוכחת. עכשיו אנחנו נראה כיצד רבנו סעדיה גאון מבאר את המילה אמונה, וגם ננסה להבין מדוע כל כך חשוב לו לעסוק בזה עכשיו. אחרי שהוא לימד אותנו תורת הספקות ואת כל מה שלימד, אז הוא אומר, כיוון שהשלמנו מה שרצינו לזוכרו מעניין השיבושים והספקות, אנחנו צריכים, לא רוצים, צריכים לבאר מהי האמונה. למה זה כל כך חשוב? כי אם האמונה היא עניין רגשי, אין טעם להמשיך בספר. כי גם אם נוכיח באותות ומופתים את החוכמה ואת האמת שבתורה, לאיש המרגיש הדבר לא יעלה ולא יוריד. אנחנו יכולים לראות אנשים, אני לא חלילה מזלזל במעשה של אף אחד, אני ראוי לזלזל. אבל גם אנחנו כאלה במובן מסוים. אתה רואה בן אדם שהוא אדם מאמין, אתה רואה שהוא אדם מאמין, הוא מתפלל, הוא מקיים חלק מהמצוות, אבל הוא גם חלל שבת. זאת אומרת, הוא עושה קידוש בליל שבת. והם בסמינר אנשים מגיעים, עכשיו, בסמינר מיועד לאנשים לא דתיים. עכשיו, בסימפוזיון אנשים עולים, מספר על עצמם, אני בא מבית דתי. היו עושים אצלנו קידוש בשבת. בסדר, זאת אומרת, זה יפה. היינו נוסעים, אבל קידוש. זאת אומרת, אצל, בימינו, אצל אנשים, מסורת זה דתיים. וזה יפה, כי כשאדם מסורתי ומגדיר את עצמו אני דתי, זה מראה על השאיפה שלו. אבל מתעוררת כאן שאלה גדולה, מה זה אדם דתי? מה זה ההגדרה הזאת דתי? לא מופיעה ההגדרה הזאת בתורה. ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו. מי זה עובד אלוהים? מי שעובד אצל אלוהים. ומה ההגדרה של עובד אצל אלוהים? בדרך כלל, אני לא מדבר איפה שיש הסתדרות, בדרך כלל, כשאתה עובד אצל מישהו, הוא מחליט בשבילך. דהיינו, בכל מה שקשור לעבודה, הדעה שלו היא הקובעת, ואתה מתיישר לפי הדעה שלו. כלומר, אתה מבטל רצונך מפני רצונו. עובד השם, זה מי שהרצון של השם חשוב בעיניו יותר מרצונו הפרטי. ומי הוא אשר לא עבדו? מי שהרצון שלו קודם לרצון השם. ואכן כך הגדירו חז"ל. חז"ל אומרים, מה ההבדל בין צדיק לרשע? זה לא קשור לכמות המצוות. זה קשור לשאלה מי בראש. האם לבך ברשותך או אתה ברשות לבך? צדיקים אומרים חז"ל, ליבם ברשותם, ורשעים הם ברשות ליבם. מה הכוונה ליבם ברשותם? הרצון של השם קודם לרצון שלהם. הרצון זה הלב. למה לרצון קוראים לב? למה הרצון בלב, עותא דליבה, רצון הלב? כי הלב הוא מרכז האיברים.
והרצון הוא מרכז האדם. אז מי שליבו ברשותו, כלומר, הוא יכול להכפיף את הרצון שלו, את האני שלו, לרצון של הקדוש ברוך הוא צדיק. ההפרש בין ההחלטה להכפיף את רצוני לבין לעשות את זה בפועל, זה עניין של תהליך. אבל הקדוש ברוך הוא בראש. רצון השם בראש. הוא המעסיק שלי. רשעים הם ברשות ליבם. זאת אומרת, כל עוד הרצון שלו מסתדר עם הרצון של המעסיק, זה בסדר. אבל מה יקרה שתהיה התנגשות? אז אני בראש. הרצון שלי קובע. הצדיקים ליבם ברשותם, והרשעים הם ברשות ליבם. בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו. עובד אלוהים הוא צדיק, כי ליבו ברשותו. והוא עובד אצל אלוהים, כי רצון השם הוא הקובע. והרשע הוא ברשות ליבו, ולכן הוא לא עבדו. הוא עבדו לעצמו. ברור. אדם שהוא שומר מסורת, אי אפשר לזלזל. שומר שבת, שומר כשרות במובנים מסוימים, גם בליל הסדר הוא אוכל מצות, סתם הוא עושה את זה? פולקלור? למה אדם מסורתי שומר מצוות? במה הוא מאמין? אתם לא מכירים אנשים כאלה? אז אתם יכולים להתקשר לשאול אותם, מה? או מאהבת השם, או מאירת חטא, או מאירת הלוננות. אתם לא עונים על שאלתי. הוא מאמין שיש את השם בעולם. הוא מאמין בקדוש ברוך הוא? כן. איך אתה יודע? אתה אומר נכון, איך אתה יודע שהוא מאמין בשם? כי אם הוא לא מאמין בשם, מה פתאום הוא אוכל מצות? למה הוא עושה קידוש בליל שבת? הוא אומר, ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. הוא גם עומד, הוא מעיד עדות. ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר... הוא לא רק מאמין בבורא, הוא מאמין גם שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. זאת אומרת, זו אמונה גדולה. הרמב״ם אומר שאי אפשר להוכיח את הבריאה, בוודאות. זאת אומרת, מדובר כאן על בן אדם שהקדוש ברוך הוא נמצא בחיים שלו, ולא רק שהוא נמצא, הוא גם ממליך אותו על כל הבריאה. הוא עושה קידוש בעמידה. זה נכון, זה מצד שני. אבל אנחנו עדיין בצד הראשון. טוב? יופי. אז אתה אומר שהוא מאמין שהקדוש ברוך הוא קיים. מן הסתם אתה צודק. מה עוד הוא מאמין? שהוא נתן את התורה. מניין לך? אם הוא לא היה מאמין שהתורה משמיים, הוא היה שומר שבת? לא. כשהגויים היו רוצים ללעוג לנו, הם היו אומרים לנו שאנחנו עם עצלן. מה זה שבת? היום שואלים מה זה יום שלישי, אבל מה זה שבת? עובדים. מה זה העצלנות הזאת? עם עצלן אתם. חפשים סיבות לחופש. שבת זה לא דבר טבעי. היום אולי כן, אבל בעבר לא, לא היה נהוג דבר כזה. אז למה הוא בכל אופן שומר שבת? כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וינח ביום השביעי, על כן ברך השם את יום השבת ויקדשהו. איפה כתוב שקדשהו? בתורה. אז הוא מאמין שהתורה מן השמיים. מה עוד הוא מאמין? אנחנו עוד לא יודעים על שכר ועונש. מה עוד אנחנו יודעים מזה? מזה שהוא עושה קידוש, מה אנחנו עוד יודעים? שהוא מאמין לא רק שהתורה שבכתב מן השמיים, אלא גם התורה שבעל פה. כי בתורה שבכתב לא כתוב קדשהו על היין. מי אמר קדשהו על היין? חז"ל. אז אם הוא עושה קידוש בליל שבת, זה אומר שגם הביאור של חז"ל ויקדשהו אמת. זאת אומרת, מדובר על בן אדם מאמין גדול. הוא לא סתם עושה. הוא לא סתם עושה. יש לי ראיה שהוא לא סתם עושה. מה? מכוח הרגל.
גם אנחנו. אנחנו לא מדברים עליו. תכף, תראה, אני הולך לשם, בסוף אנחנו מגיעים לפה, אני אסביר לך. רב שלום שבדרון, זכר צדיק לברכה, היה אומר לנו, למה הוא מספר משלים? סיפורים ומשלים. כשהוא מספר לך משל, אתה זורם איתו, צוחק, אתה בכלל לא יודע שהוא מדבר עליך. אז המחסום הזה של כל מה שאתה מוציא מהפה ישמש נגדך בבית המשפט לא קיים. אתה מזמר, אתה זורם איתו ביחד. ואז הוא אומר לך, מה אתה צוחק? זה אתם. ואז הבום מגיע. לכן היה אומר לנו הרב שבדרון עליו השלום, משל טוב זה משל, שעד שלא מגיעים לנמשל, השומע לא מבין. יש כאלה שבאים בית הכנסת בין מנחה לערבית, ונותנים משל. עכשיו, כבר שהמשל מתחיל, אתה כבר מבין את הנמשל. אבל הוא מאוהב במשל, וממשיך, ואתה אומר, טוב, בסדר, הבנו, תן את הנמשל ונתקדם. משל טוב, זה משל שעד שאתה לא מגיע לנמשל, אתה לא קולט בכלל על מה מדובר. ברור? יפה. אז אני מגלה לך את הנמשל. אנחנו לא מדברים על המסורתי, אנחנו מדברים עלינו. אבל יותר נוח לדבר על אנשים אחרים. אז הוא מאמין בקדוש ברוך הוא, הוא מאמין באמיתות התורה שבכתב, הוא מאמין בבריאת העולם, הוא מאמין גם בחז"ל, בתורה שבעל פה. עד פה אתה מסכים? נכון, הרגל, כולנו הרגל. כולנו בהרגל. הרבה דרגות. אבל זהו מה, אבל הוא נמצא, הוא שייך בפרשה הזאת או לא? כן. תודה. עכשיו שאלה. אז איך הוא נוסע בשבת? אז בוא, עזוב, אני לא שופט. אני מנסה לברר ביחד. הרי אתה מאמין בקדוש ברוך הוא. אתה מאמין שהוא ברא את העולם. אתה מאמין שהוא נתן תורה שבכתב, ואתה מאמין בתורה שבעל פה, גם אם זה למחצה לשליש או לרביע. בתורה כתוב, מחללי אמות יומת. מה, אתה לא פוחד? איך זה שחלק כן וחלק לא? זה מה שאני לא מבין. זה קיים, זו עובדה. זה יותר טוב מכלום. הכל נכון. אבל יש כאן שאלה מחשבתית. איך אפשר להיות גם וגם בדבר והיפוכו? מה התשובה? זאת אומרת, הוא בקל, בלייט, כאילו. מראה משקולות עד 10 קילו, לא... העיקר שהוא רשום בחדר כושר. זה ודאי שיש לו חרטה על מה שהוא עושה, אבל הוא לא רוצה לוותר על התענות. אדם מסורתי בוודאי מאמין בקדוש ברוך הוא. כי אם הוא לא היה מאמין בו, הוא לא היה מקיים כלום. גם לא הרגל. הוא לא היה מקיים שום דבר. נכון שיש גם הרגל, לכולנו, אבל הבסיס, המניע למעשה, זה שהוא מאמין שיש בורא לעולם. אדם שלא מאמין שיש בורא לעולם יגיד ויחול השמיים והארץ. תן קרדיט לאנשים. אז האנשים, תחליף את האנשים שאתה מכיר. יש עוד אנשים, יש עוד אנשים בעולם. היית כזו, הנה, אז בוא תספר לנו אתה. אני עשיתי קידוש, ולא ידעתי מה שאני אומר בכלל. לא ידעת, אבל למה עשית קידוש? עשיתי כי זה היה נחמד. מה זה נחמד? זה נחמד. מה זאת אומרת? משהו מגבל את המשפחה, את הילדים. איזה עוד מצוות עשית? זהו. רק קידוש? חוץ מזה כלום? צמת ביום כיפור? לא? טוב מאוד. סימן שעכשיו אתה צדיק. לא, איזה צדיק. הרבה שנים. בוא ננסה להתעמק. בסתם עשיתי קידוש, כי סתם לא רוקדים אורה, כי זה נחמד. אורה לא רקדת. אורה לא. לא רקדת. גם לא ריקודי עם. לא. למה לא? זה יפה. זה מקרב לבבות. למה דווקא קידוש עשית? אני יכול לנחש? כן. אחרי זה תגיד לי אם זה נכון. אני
אני יהודי. אז נכון שאני לא מקיים את כל המצוות, אבל אני רוצה שיהיה לי חלק במסורת היהודית. אני יהודי. מה יהודי אצלי? אז אני אבחר מהיהדות משהו שעושה טוב לכולנו. לא מלחיץ, ומחבר את המשפחה ועושה יפה, אבל הוא יהודי. אז למה אתה אומר שסתם עשית קידוש? למה אתה מדבר לשון הרע על עצמך? אפילו מוציא דיבה. כי אתה לא עשית קידוש סתם. אתה עשית קידוש כי קידוש זה סמל יהודי בעיניך. ואתה רוצה חלק בזה. לא? כן. יפה. אז אתה חוזר בך. כן. יופי. יופי. טוב מאוד. את הסיבה. נכון. זאת אומרת שבסוף, אחרי ככלות הכל, אם נקלף כל הקליפות, זה כי זה כתוב בתורה. אני לא יודע מה כתוב, אמרו לי שזה כתוב, מתאים לי שזה כתוב, אבל זה שייך לתורה. אז למה רק את זה? תשובה. תרף נראה. תרף נראה. תשובה. המסורתי הוא אדם שמאמין שצריך לקיים את כל התורה. לא רק קידוש. וההוכחה שלי זה שהוא מכבד תלמידי חכמים. ועל מה הוא מכבד אותם? כי הם מייצגים את מה שהוא רוצה להיות אבל קשה לו. לכן הוא מכבד אותם. מה יש בהם? מה הם יכולים לתת לו? הם נותנים ברכות. נו, אז מה? למה אתה לא מחלק ברכות? היום יש כאלה שמחלקים גם בלי תורה. למה? הוא אומר, הוא למד הרבה תורה, הוא איש צדיק, השם אוהב אותו. אתם יודעים כמה אמונה צריך כדי לבקש ברכה מצדיק? על איזה יסודות זה מבוסס? אז למה הוא לא מקיים את כל המצוות? אומר רבנו סעדיה, בגלל האמונה. בגלל שהגדרת האמונה אצלו שונה מהגדרתה הנכונה. אמונה זה בגדול. זאת אומרת, אם יש אמונה בלב, מאמין בשם, השם טוב, הכל בסדר. זה לא צריך לרדת לפינות, חורים וסדקים, זה רק בערב פסח, כאילו, בסדר, עיקר הכוונה, עם ישראל, אבותינו לא היו קיצוניים, כן, כל מיני כאלה. אומר רבנו סעדיה, אין טעם להמשיך לעסוק בסוגיית הספר הזה, שאמור להוכיח את יסודות האמונה, אם כל האמונה בסוף מסתכמת בהרגשת הלב. כי אם האמונה היא רק הרגשת הלב, בשביל מה צריך שכל? לשמור את השכל לדברים אחרים, חשובים, לעשות כסף, לכל מיני כאלה. למה צריך שכל בשביל תורה, בשביל אמונה? אומר רבנו סעדיה. כיוון שהשלמנו מה שרצינו לזוכרו מעניין השיבושים והספקות, אנחנו צריכים לבאר מהי האמונה. ונאמר, כי היא עניין עולה בלב, לכל דבר ידוע בתכונה אשר הוא עליה. כלומר, להבין ולדעת את המרכיבים השונים ואת התכונות השונות של כל דבר על בוריו, זו האמונה. אז כשאתה לומד פיזיקה, אז אתה עוסק באמונת הפיזיקה. וכשאתה לומד על מציאות השם ועל יסודות תורת ישראל, אתה לומד על אמונת השם. ומתי אתה נקרא מאמין? כשהדבר שאתה עוסק בו ברור לך כפי שהוא. ערב נראה. וכאשר תצא חמאת העיון בעקבות הבירורים והבירורי בירורים שלמדנו עליהם קודם, יקבלנה השכל ויקיפנה ויחניסנה בלבבות ותימזג בהם. אתם יודעים מה זה תכניסנה בלבבות? הוודאות. הוודאות היא לא שכלית, הוודאות היא חוויה.
ברגע שבררת דבר באופן מדויק, יש לך ודאות באשר אליו. יש לי חבר שהיה מתעסק במכונאות רכב. כשהיינו צעירים, הייתה לי תקלה ברכב, הייתי קורא לו, היה מגיע חברים טובים, ילדות, הוא היה מתקן. יום אחד, הוא היה צריך לתקן לי את הקרבורטור, הייתה סתימה בקרבורטור. אנשים לא יודעים מה זה קרבורטור, זה מין כזה דבר משונה. כן. היום הכל בישיר עובד, כן? אבל פעם היה דבר כזה, קראו לו קרבורטור. פתוח תריסים, סגור תריסים, חורף, קיץ, צ'וק, כל מיני כאלה, דברים מוזרים. קיצור, הוא מפרק את הקרבורטור, מתיישב על המדרכה, התחיל להסתכל עליו, כמו שיהלומן באוכל יהלומים. אני אומר לו, תגיד לי, לא חבל על הזמן של שנינו? תתקן ונגמור. הוא אומר, חכה, תן להבין איך זה עובד, תן לראות כל החלקים. מפרק את כל החלקים. מסתכל, מחבר את כל החלקים, מסתכל, אומר, עכשיו נתקן לך את זה. אחרי שהבחור הזה פירק את כל החלקים והרכיב אותם, הוא מכיר את הקרבורטור או לא? אין לו כבר חשש להתעסק עם קרבורטורים. הוא יודע. יש לו ודאות. תחושת הוודאות היא האמונה. שמגיעה בעקבות הבירור של כל חלקי המציאות. וכשהמציאות ברורה לך, כאשר תצא חמאת העיון, יקבלנה השכל. ויקיפנה ויכניסנה בלבבות ותמזג בהם. ויהיה בהם האדם מאמין בעניין אשר הגיע אליו. במה שהבנת, אתה נקרא מאמין. כלומר, כמו שלמדנו, אתה נאמן לידיעות שאספת. אף אחד לא יבלבל אותך. אם מישהו יגיד לך, הקרבורטור לא עובד ככה, עובד ככה, תגיד לו, בסדר. ממשיך הלאה, הכל בסדר. מה, אבל אולי אתה טועה? מה, לא טועה, ברור לי איך זה עובד. ויצניעהו לעת אחרת או לעתים. אחרי שהוודאות הזאת כבר קיימת, הוא שם אותה על המדף. אם יום אחד יבוא עוד מישהו לבקש ניקוי קרבורטור, הוא יוציא את הידיעות משם ויטפל. כמו שאמר, חכמים יצפנו דעת. מה זאת אומרת? מה שהם השיגו, הם שומרים. הם מצפינים אותו לעת הצורך. וכמו שאמר, כך נא מפיו תורה. כלומר, מהי אמונה? לדעת רבנו סעדיה, בירור הדעה. בירור המציאות. וכאשר תצא חמאת העיון והמציאות מבוררת לך על כל חלקיה, זוהי האמונה, כלומר, בזה הופך את הדעה לידיעה. וכיוון שיש ידיעה ברורה, היא מתמזגת בלבבות. אין לך ספק. כשהשף מכין את המנה בפעם הראשונה, אתם יודעים איך הוא מכין אותה? ככה. עכשיו את זה. עכשיו את זה. רגע, עכשיו חסר פה את זה. ככה הוא מכין, נכון? אבל אחרי 20 פעם שהוא הכין את המנה. אומר לו, רגע, מה עם הדפים? הוא אומר, תקח אותם עכשיו. כי הוא יודע. וכשיש ידיעה אין ספק. יש ודאות, יש חוויה של ודאות. זה נכון שאפשר להשיג חוויה של ודאות גם בלי לבדוק. אבל לא תאכלו את זה, נכון? את המנה הזאת לא תאכלו. אני יודע איך מכינים, מה אתה יודע? אבל לא הכנת. ברור לי, אני יודע איך מכינים. קראתי על זה פעם. מה, אתה מסתכל עליי ככה? אני למדתי גמרא, מביא גדינת הים, פלאי נחתה, פלאי נחתה. מה, אני... למדנו המון. לרופא כזה לא תלכו. והאמונה
על שני דרכים. הוודאות יכולה להתבסס על שני כתבים, אמת ושקר. לא כל מי שברור לו וודאי לו, אפשר לסמוך עליו. אדם יכול להיות ברור לו בשקר. האמונה, כלומר הוודאות, יכולה להיות מושגת גם באמת, אבל גם בשקר. גם על פי שכל וגם על פי דמיון. וכשאתה רואה את שני האנשים, אתה רואה אין הבדל ביניהם. שניהם הולכים בוודאות. זה ודאות שאין מאחוריה כלום. וזו ודאות ברורה ומיוסדת על אדני החקירה ובירור הספקות. האמונה האמיתית שידע דבר כאשר הוא. מה זה שידע דבר כאשר הוא? כמות שהוא. הרב רב והמעט מעט. הלבן לבן והשחור שחור. הנמצא נמצא והנעדר נעדר. בסדר? כלומר יש התאמה בין הידיעות שהוא מחזיק לבין המציאות. את פה בסדר? ומה זה אמונה שקרית? שידע הדבר בהפך משהו. הרב מעט והמעט רב. הוא בטוח שיש פה קצת, למרות שיש הרבה, כי הוא לא בדק. הוא בטוח שאין פה כלום, למרות שיש פה הכל, כי הוא לא בדק. אבל יש לו ודאות. אתה רואה בעיניים שלו ודאות. הלבן שחור והשחור לבן, והנמצא נעדר והנעדר נמצא. איך אדם יכול להאמין באמונה כזאת? איך אתה בטוח במשהו שלא ביררת? כאן רבנו סעדיה מתבסס על תפיסה שהייתה מקובלת בימיו אצל חלק מן הפילוסופים. עמות הקלה מן המוסלמים. הם אמרו, החושים לא... העיקר הדמיון. מה שנכנס בדמיון, זה הקיים. העיניים משקרות. ראית פעם את עצמך במראה? יש שם מישהו? העיניים משקרות. אם זה קיים בדמיון, זה אפשרי. ואם זה אפשרי, זה קיים. זאת אומרת, אדם יכול לראות שחור, ולהגיד לבן. כי בשכל זה יכול להיות. גם שחור, גם לבן, ביחד עכשיו לבן. למה? כי ככה אני חושב. זאת אומרת, כי ככה אני חושב, זאת המציאות. עכשיו, יש פה איזה גרעין מסוים של אמת. כי אנחנו יודעים שהמציאות היא סובייקטיבית. ככה אנחנו יודעים היום. אבל הם לקחו את זה לכיוון הקיצוני. נכון שפיל לא יכול להיכנס בחוט של מחט, אומר הרמב״ם. אבל אם בדמיון זה אפשרי, זה אפשרי. הוא יטפל בהם הרבה, אל תדאגו. הלבן שחור והשחור לבן והנמצא נעדר והנעדר נמצא. אז מי הוא החכם האמיתי? הרי שניהם יש ודאות. החכם המשובח, מי ששם אמיתות הדברים שורש ומנהיג עליהם דעתו. אתם יודעים מי הוא האיש החכם? מי ששם את השכל אדונו ועל פיו הוא מבסס את מחקריו. ועם חוכמתו בוטח אל המובטח בו ונזהר ממה שצריך להיזהר ממנו. והכסיל המגונה, מי ששם דעתו לשורש וחושב כי אמיתות הדברים הולכות אחר דעתו. החכם זה זה שמשווה את המציאות לדעתו, והטיפש, הכסיל, זה מי שכופה על המציאות את דעתו. בגלל שאני חושב, ככה זה. לא בגלל שככה זה, ככה אני חושב. לשני אין טעם להמשיך בספר. כי אם ככה אתה חושב, נגמר. הספר הזה מיועד לאנשים שרוצים להתאים את דעתם למציאות ורוצים להבין את המציאות וזקוקים לסכת כדי ליצור התאמה בין המציאות לדעת שלהם. והטיפש, השחל, עם שכלותו בוטח במה שצריך להיזהר ממנו,
ונזהר מהבטוח בו. ממה שצריך להיזהר הוא לא נזהר, כי ככה הוא חושב. ממה שלא צריך להיזהר הוא נזהר, כי ככה הוא חושב, כי ככה אני חושב. כי זו דעתי. בסדר, אבל מה דעתך מבוססת? זה לא עניין לך, אני ככה מרגיש. אני מרגיש. כאשר אמר החכם, חכם ירא ושר מרע, וכסיל מתעבר ובוטח. כאן מציג בפנינו רבנו סעדיה, וכאן אני חוזר למסורתי. למה התחלנו עם זה? אומר רבנו סעדיה, יש שלוש סיבות למה אנשים, למרות שהם יודעים את יסודות האמונה, לא מקיימים את כל המצוות. ועם שלושת האנשים האלה אין טעם ללמוד את הספר, אומר רבנו סעדיה, כי הם כסילים. כתוב בפסוק, חכם ירא ושר מרע וכסיל מתעבר ובוטח. כאן מפרש רבנו סעדיה על הפסוק הזה, מפרש רבנו סעדיה את שלושת הקבוצות שהוא מזכיר. קבוצה ראשונה. אומר רבנו סעדיה, יש אנשים, כשאתה שואל אותו, תגיד, איך זה מסתדר? אתה עושה קידוש ונוסע בשבת, איך זה מסתדר? אז הוא אומר, יהיה בסדר. יהיה את המשפט הזה. סמוך, יהיה בסדר. כן, אבל מה יהיה בסדר? השם אמר שהוא נותן שכר ועונש. תגיד לי, עשיתי רע למישהו? תראה איך אנשים אוהבים אותי. אני בן אדם טוב, אנשים אוהבים אותי. נראה לך שבן אדם טוב כמוני, השם ייתן עונש? אם אנשים אוהבים אותי, גם השם אוהב אותי. ונמצא חן ושכל טוב בעיני אלוהים ואדם. אם אני מוצא שכל טוב בעיני אדם, גם בעיני אלוהים. נביא לך גם רע ממסכת אבות אם תרצה. זאת אומרת, הוא יודע שהוא לא בסדר, אבל הוא מחליט שהוא כן בסדר כי אנשים לא מבקרים אותו. כל עוד לא אומרים לי שאני לא בסדר, אני בסדר. למרות שבתוך תוכים אני בודק אחד ועוד אחד, זה לא בסדר. אבל יהיה בסדר כי כולם אוהבים אותי ואני בן אדם טוב ואני עוזר לאנשים ומה אתה חושב? השם אוהב אותי. השם אוהב אותי. אז הוא גם עושה קידוש וגם חלל שבת. קבוצה שנייה. קבוצה שנייה אומר רבנו סעדיה. הוא אומר, תקשיב. אתה צודק. אני לא מושלם. יש מושלם? אין מושלם. השם יעניש, תראה, עשיתי כמה דברים טובים בחיים שלי. אני סומך על זה שהקדוש ברוך הוא יתחשב בזה. כמו שהיה פעם מישהו שהספיד מישהו אחר, אמר, היה בן אדם טוב, אכלנו כמה דברים ביחד, שתינו כמה דברים ביחד. עשיתי דברים טובים. השם מתחשב בזה. כן, יהיה בסדר. יש עוד קבוצה. קבוצה השלישית, נמצא בן אדם מסוג קצת שונה. איך אתה עובר על מצוות התורה? אני לא מאמין. מה זאת אומרת אתה לא מאמין? שוכחות, עזב ונוכחות. רק הדתיים מאמינים בזה. כופר. אם הוא צודק, אין לו ממה לפחד. נכון? אז למה הוא בכל זאת עושה כמה דברים? ביטוח. כשאדם משלם ביטוח, מה הוא מחכה שיגניבו לו את הרכב? לא, אבל שבמקרה וזה, אז כמו משקיע טווח ארוך. קרן השתלמות. אומר הפסוק, על השכל הראשון, אומר הנביא ישעיה, דברו לנו חלקות חזו מהטלות.
עם ישראל דורש מהנביא לטף אותנו. אל תגיד דברים רעים. תגיד רק טוב. דברו לנו חלקות. זה רב קיצוני זה. תגיד דברים טובים, כולם יהודים, כולם אהובים, כולם ברורים. מה אתה תוקף? חזו מעטלות, תנו דמיונות, תנו אופיום להמונים. דברו לנו חלקות, חזו מעטלות. כנגד מי זה? כנגד זה שמה שמה, אני בן אדם טוב, אף אחד לא אומר לי דברים רעים, אף אחד לא נותן לי תוכחה, אף אחד לא אומר לי, אני בא שבת בבית כנסת, אף אחד לא אומר לי למה יש חרש סיגרות מהפה. אני בסדר גמור, אם הייתי בן אדם לא בסדר, היו מהירים לי, אף אחד לא מהיר לי. אז גם השם לא מהיר. זה כנגד הראשון. על השכל השני נאמר, מי זה השני? עשינו מצוות, אל תסכל עלינו ככה, כן. הגנוב ורצוח ונאוף וישבע לשקר וכתור לבעל ובאתם ועמדתם לפניי בבית הזה אשר נקרא שמי עליו. מה אתה חושב, שיש צירוף תיקים? אתה תגנוב, תנאף, תרצח, תשבע לשקר ואחרי זה תבוא להתפלל אצלי? יהיה בסדר? התפילה תגן עליך? זה כנגד השני. ועל השלישי, הוא כופר. הוא חושב שאם הוא יגיד שאין אלוהים, אז הוא שם סמרטוט על העיניים ואין מלחמה. ויזכרו כי אלוהים צורם, ויפתו בפיהם, וליבם לא נכון עמו, והוא רחום. כלומר, זה שאומר שהקדוש ברוך הוא ירחם, אני אתפלל, אני אחזור בתשובה יום אחד, ושם יסלח לי. ואמרו, לא יראה יה, ולא יבין אלוהי יעקב. הוא לא מאמין. אז אם הוא לא מאמין, אז השם לא רואה, והשם לא שומע, ולא זה, אז הכל בסדר. בכל אחד מאיתנו, אומר רבנו סעדיה, יש את האנשים האלה. הם לא בחוץ, הם לא בבית ממול, הם בתוכנו. לפעמים אנחנו אומרים שאנחנו בכל אופן בסדר. תסתכל, נכון, אנחנו לא צדיקים גדולים, לפעמים שוכחים, נזרים, לא נזרים, בן אדם לחברו, בן אדם למקום. אבל תסתכל, יש יהודים שבכלל לא יודעים שהם יהודים. אז את מי השם אוהב? אותנו או אותם? הוא אוהב את כולם, נכון, הוא אוהב את כולם, נכון. אבל המצב שלנו לא משהו. אבל ביחס למה שיש בחוץ, דבש. נכון? אתה יודע, אנחנו לא מדקדקים, אבל הוא מחלל שבת. אני לפחות משתדל לא לחלל, טוב? בסדר, לא שמתי לב, בררתי, תלשתי, לא. אבל לא ככה. אף אחד לא אומר לנו דברים לא טובים. אנחנו בסדר ביחס לאחרים. וגם תשמע, אנחנו לומדים תורה. מי בא בבוקר ללמוד תורה? אנשים עובדים. מי שבא ללמוד תורה על חשבון העבודה, מה זה כלום בעיניך? לא, אנשים טובים, אנחנו לומדים תורה. בסדר, לא לומדים כל היום וזה, אבל מתקדמים. ויש בנו גם בן אדם שאומר, אחרי ככלות הכל, השם מרחם עלינו. הוא אוהב אותנו, אנחנו ילדים שלו. איזה אבא רוצה רע לילדים שלו? בסדר, אנחנו לא מושלמים. יש למישהו ילד מושלם? ולפעמים אנחנו מרשים לעצמנו לעגל פינות. אתה אומר, תכלס, מי היה? מישהו חזר משם? בכל אחד יש את ארבעת האנשים האלה. משמשים בכיפה. פעם זה, פעם זה. אתם יודעים מי אין לו את ארבעת הדברים האלה? מי שלא חוטא. כל אחד מאיתנו הוא מסורתי ברמה זו או אחרת, במובן שאנחנו עושים דברים בסתירה למה שאנחנו יודעים.
אז פעם אנחנו עושים את זה כי אנחנו חושבים שזה בסדר ואנחנו טובים, ופעם אנחנו עושים את זה כי אנחנו אומרים, בכל אופן יש בנו גם צדדים טובים, ופעם אחת אנחנו עושים את זה כי אנחנו אומרים, השם יסלח לנו, ופעם אחת אנחנו עושים את זה כי אולי בכלל אין שום דבר. אומר רבנו סעדיה, כל הקבוצות האלה שייכות לשחל, לבעל האמונה השקרית, לזה שלא ברר, לזה שקפה את דעתו על המציאות ולא את המציאות על דעתו. לכן צריך לברר אמונה מהי, כי לפני שממשיכים הלאה אנחנו צריכים לבדוק אם לא באיזה צד אנחנו נמצאים, לפחות באיזה צד אנחנו רוצים להימצא. כי אם אתה הולך עם הדמיון שלך ומחליט שמה שאתה חושב זה מה שנכון, הדרך לגיהינם רצופה כוונות טובות. אנשים הגיעו רחוק מאוד. אנשים הגיעו לתועבות הגדולות ביותר, מתוך אמונה שמה שהם חושבים זה מה שנכון. אלו תועבות כנען. איך אדם עובד לאלילים שלו, גם אם אדם עובד עבודה זרה, אבל לעבוד עבודה זרה בתועבות כאלה, לשחוט ילדים, בשביל את הדם שלהם לתת לשתות לפסל, איך אנשים הגיעו לשם? כי מה שאני חושב זה נכון. אז זה מתחיל בדברים קטנים. אבל אין מחסום, אין מה שיעצור אותך. בדרך כלל, בני אדם רגילים, מה עוצר אותם? השכל, המציאות. אבל אם הדמיון הוא המציאות, אין גבול לכלום. אמר רבנו ישראל מסלנט עליו השלום, האדם חופשי בדמיונו ואסור במושכלו. למה אנשים בורחים מהשכל? כי הוא מחייב. כי הוא עובד לפי סדר. האדם אסור במושכלו. השכל לא מאפשר לאדם לעשות מה שמתחשק לו. בדמיונו. מרחבים עורקים, שדות ירוקים. האדם חופשי בדמיונו. תן לדמיון להשתולל. כל עוד אתה יודע שזה דמיון, יש תקנה. אבל מה קורה ברגע שהאדם מתחיל להאמין שמשהו מדמיין זאת המציאות? זה תחילת הסוף. זה תחילת החורבן שלו. קוראים לזה שבויים בקונספציה. אתם יודעים כמה המשפט הזה עלה לעם ישראל? אלפים של הרוגים. שבויים בקונספציה. כלומר, לא נותנים למציאות לבלבל להם את הדעה. לא בונים את הדעה לפי הנתונים, אלא מפרשים את הנתונים לפי הדעה. מלחמת יום כיפור. שחל קורא לו רבנו סעדיה. האיש האמיתי המחזיק באמונת אמת, זה אדם שכל הזמן בודק את עצמו. אתם זוכרים מה הוא אמר? שהוא כל הזמן בוחן את עצמו לבדוק אם הדעה שלו עדיין רלוונטית, עדיין נכונה. לא רק שהוא הגיע לחוכמה, הוא כל הזמן בוחן אותה. והיה אפשרית ויחקור עליה, גם אם הוא הגיע למסקנה. אז מהי אמונה לסיכומו של דבר? אמונה זה התאמה בין מה שאני יודע לבין המציאות. עשיית שלום בין השכל ובין המציאות, זו הפיכת הדעה לידיעה, והתהליך הזה נקרא אמונה, מפני שאחרי שאתה יודע, אתה זוכה לוודאות, והוודאות מתמזגת ברצון, בלב. וזו האמונה. כדי להגיע לשם, צריך שכל. כי בלי שכל, אי אפשר לברר את הדעה ולהפוך אותה לידיעה, וממילא אי אפשר להגיע לאמונה. לכן ביהדות השכל קדוש כל כך, חשוב כל כך.
הכרחי כל כך. אם לא צריך שכל כדי לבדוק את הדעה ולהפוך אותה לידיעה, לך עם הדמיון, תגיע רחוק. תאמין באמונת שקר. אם אמונת אמת זה הפיכת הדעה לידיעה ושילובה עם המציאות, אמונת שקר זה הפיכת הדעה לידיעה תוך התעלמות מן המציאות. איך אפשר להתעלם מן המציאות שהופכים דעה לידיעה? בעזרת הדמיון, הקונצפציה. כיוון שאנחנו לומדים אמונות ודעות, זה אומר שעד עתה, לעת עתה, החלטנו שאנחנו רוצים להיות בחברת החכמים. אלה שמאמתים את הדעה ולא מחזיקים בה רק כי הם מדמיינים, לכן, בעזרת השם, אנחנו נמשיך ונלמד בספרו של רבנו סעדיה. עד כאן להיום.